מתבלק במרכז המגרש, גם בלוסום גיים והנטר. מבט אל המזכירות, יש אישור. על הכדורסל. קספי, בלייזר, מכניסים אתלטיות, חוכמת משחק. מה עושים בשלוש שניות וחצי? נותנים לווטרס, לג'אמפ מחצי מרחק. מטויאק. הנטר! איזה כדור הוא מקבל מאלי ג'בריין, ודני פרנקו אומר, אוקיי, שש שניות, וזה זמן. לוקאס. בית הכדור הזה וג'ונס עכשיו לבד, כל הדרך, אל עליה, קבי תל אביב לוחץ את הגריף. עוד אינדוף ועוד מסירה עם ג'ונס, עכשיו זה מסירה לא מספיק טובה לבלייזר, אבל הוא משתלט עליה כדויה, רואים מה אתה, עם החדירה, כדור נע יפה, שחקן פנוי. אלייג'ה בריין, שלושה שנייה שלו כבר. הזדמנות אצל ספרופולוס, שכבר מחליף לא מעט שחקנים למעשה את כולם. הנה המצב שלנו. וזה גם פאול, ותראה את ג'ו אלכסנדר בשיגעון. הבדל של שבע שניות בין השעונים, משאיר את אור לאומי מאחוריו, נותן לבנדר כדור נהדר. בנדר, כשאתה שני מטרים ואחד עשר, עד עכשיו הכתיר רק מקו העונשין. קפלן, עדכון. יאניס סטורופולוס מדבר על ריכוז, על חוסר ריכוז ליתר דיוק. אומר לשחקנים, זה מה שפוגע בנו. שתי עבירות יש לו, כך גם לאלייג'ה בריין דרך אגב, שנמצא על הספסל, והנה בלייזר. עם הפעולה היפה הזאת, שם שתיים, ילך אל הקו. אלכסנדר, מול בנדר, עם הלוח, ג'ו אלכסנדר. אני לכוון מעדיף את הכנסת הכדור פנימה, אבל יש יד לבנה שמתערב לו שאתה שלושה ושניים בלבן. ווטרס לשלוש, תרשום יתרון לעירוני נעריה. צורת החיתוך הזה. ווטרס מול בנדר, מרים את זה. דומיניק ווטרס משתלט פה עכשיו על המשחק. ג'ונס יחד איתו בלייזר. בריין, קלויארו והנטר. איזה חור שם בצבע, וג'ונס רואה את זה יפה מאוד. נכון? עם שלוש נקודות באיזה ארבע דקות. אלכסנדר רוצה את השלוש, מקבל את השלוש! צרכו לו שוט, שוט, צרכו לו כל הספסר שלו, הוא יצלוף, ראינו את זה. זה בגללך, הוא רואה אותך, הוא חושב שהוא בחיובים. וואו, וככה מבצעים סייטיק אנד רול עם אליוק, מושלם. נראה את החצית הכדור, פעם, לאומי, מקבל. הגיע עד הטבעת לאומי, מעדיף החוצה את לוקאס עם מבט פנוי! וזו שלושה שלישית רצופה של נעריה. יופי לבנדר, מוציא החוצה סנדי כהן, ג'ונס, בריין, זה השחקן שמרים בשביל כולם. מדויק אלייג'ה בריין, יופי של משחק יש לו, זה כולל שלוש משלוש לשלוש. עוד פעם, אותו דבר. הנה עוד שתיים של אלייג'ה בריין, והיתרון חוזר לתל אביב. פסק זמן, פרנקו, תראו את זה. תראה את לאומי, לא רואה את הכדור. ווטרס לא לוחץ את קריס ג'ונס. אלייג'ה בריין, in the house. סקוט חוסם, כדור הולך ללוקאס. סקוט רוצה ומקבל על בריין. הוא כבר בתוך הצבע, מנער אותו. עכשיו רק שש שניות שהכדור חוזר לג'ון די. מול אלכסנדר, רוצה לקחת אותו לסל, שלוש שניות, אלכסנדר לא מסתדר עם ברטולומיאו שמפרפר אותו, שם לו את השתיים על הפרצוף. כדור הולך למשגב, עם החדירה עם משגב, מוציא החוצה, בלוסום גיים זורק בזמן ובמדויק. השלשות, זה הסיפור בדקות האחרונות. מחוץ לקשת של נעריה, היא כבר על 44%. וככה מסיימים התקפת מעבר. ווטרס, אלכסנדר מדפיק חסימה שם. ועוד אחת, ווטרס מגיע את הבא, דומיניק ווטרס. בלייזר, קלויארו בפינה מרים. קלויארו אוהב את הזריקות האלה מהפינה, אבל מחטיא הפעם. סנדי כהן על הבאזר. בלייזר מקבל, take your time, צועקים לו פה מהספסל לידינו, בלייזר, סבתא שתיים וגם יולך אל הקו. כדור נשאר אצל נעריה. בלוסום גיי, מסתבך ומאבד. אנטר יוצא קדימה, יש לו את סנדי כהן כבר פנוי, הכדור אף לשמיים! זה מה שסנדי כהן יודע לעשות, זה אתלט. לצוברי. אתה בבעיה. בטח אם אתה קולע רק 16. זהו, המשחק הזה מאחורינו, מכבי תל אביב נשארת. בלתי מנוצחת העונה, נערי הנשארת בלתי מנצחת.
הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל